שלום לכולם. במשחק השבת אנחנו מייצרים בכל שבוע בשנה הזאת תבנית חדשה. עד עכשיו עשינו 30 תבניות חדשות, אנחנו בעצם רוצים ליצור עוד ועוד תבניות, ובווידאו עם אלה אנחנו נראה את התבניות החדשות ואת השימוש שלהם. השימוש פה בדוגמאות הוא למשחק השבת, אבל בעצם כל תבנית יכולה להכיל כל תוכן שנרצה. אנחנו נעבור תבנית תבנית ונסביר את הרעיון שלה ואיזה תוכן יכול להתאים לה, ובבלוג שלי אפשר גם לעקוב ולראות תיעוד של כל המשחקים שאנחנו מדברים עליהם. אז בואו נתחיל. התבנית הראשונה, אני אגדיל את זה, התבנית הראשונה היא תבנית של משחק גן עדן, ויש לנו שאלה. האדם מצמיח, האדמה תצמיח לאדם, או ארבעה, או קוץ ודרדר. מה התשובה הנכונה? קוץ ודרדר. ובעצם המשחק, כל פעם הוא בוחר את העיגולים שמסביב, ולכל עיגול שמסביב הוא שם תשובה אחת מהתשובות שיכולות להיות במשחק עצמו. אז בוא נלך רגע לתשובה לא נכונה. אלוהים ברא את האדם, עזר כנגדו, תשובה לא נכונה, אני חוזר חזרה. אבל פה התשובה הנכונה היא בצלמו, אז אני אלך בצלמו ושוב נפתחות לי עוד תשובות מסביב. אז זאת היא תבנית שנקראת תבנית משחק קפיצות, טיול בגן עדן, שזאת התבנית הראשונה שעשינו, ואנחנו נעבור לתבנית הבאה. התבנית הבאה היא תבנית של משחק דאבל, שזה משחק מאוד פופולרי, שבו צריך למצוא צמד של תמונות שזהות בשני הקלפים. בעצם בכל צמד קלפים כזה שמגיע אלינו, יש רק תמונה אחת שהיא זהה, וכל שאר התמונות לא חוזרות על עצמם. אוקיי, אם אני אחפש בתמונות זהות, אז רק ההיפופוטם הוא זהה, וככל שאנחנו מתקדמים יותר, הזמן הולך ונהיה יותר קצר. את המשחק הזה בנינו בכמה תבניות, בכמה דוגמאות, גם לחנוכה וגם לעוד חגים, ועשינו בעצם, יצרנו דוגמאות, ואם הזמן נגמר, אז אני נפסל, והוא מראה לי גם איפה הנכון, והמשחק מתחיל מההתחלה. אני חוזר עכשיו מההתחלה, ואני צריך למצוא את התמונה שזהה בין שתי התמונות, אם נמצאתי פה את החיה הזאת, בגלל שזה דבת נוח, אז בעצם זוגות זוגות, אבל כל תוכן של משחק דאבל אפשר להכניס לתבנית הזאת. התבנית הזאת בעצם נולדה ממשחק שבצנה, שיש לנו איזושהי טבלה של מילים שאנחנו בעצם צריכים לשבץ בתוך הטבלה, ופה אני לוקח את המילים וצריך לגרור את האותיות אל המקום הנכון ולשבץ אותם בתוך הטבלה שלי. בעצם נגיד ששרוך מעל זה הכי ארוך פה, אז כנראה שזה יהיה פה. יש לנו מלכי צדק ונשאר לנו אברהם. המשחק בעצם מבוסס על מנוע פיזיקלי, אז ככה שאם אנחנו זורקים את האותיות הן נפלות אחת על השנייה וצריך לסדר אותן. בואו נסדר פה את אברהם, ואז אנחנו בעצם אחרי שאנחנו מסיימים אנחנו עוברים לשלב הבא. כל שלב יש בין 3-4 מילים שעולות, ואותן צריך לשבץ בטבלה בהתאם. במשחק הזה תשובות כתובות לנו, אנחנו צריכים לשבץ אותן, משחק מחשבה שגם מכניס אותנו לתוך האווירה ולתוך הנושאים שאנחנו רוצים להשתלב בו. תבנית הבאה היא תבנית טטריס, שכל מי שראה אותה מאוד מאוד התלהב מזה. בעצם הרעיון הוא ליצור פה שלשות מאותו נושא. יורדים לנו פה כל מיני מילים, אז נגיד יצחק ונקד זה אותו דבר, ואברהם הוא מכניס אורחים, אז זה לא שייך כרגע. בן נעמה זה ישמעאל, זה מסתדר פה, והגר היא זאת שגורשה, אז אם הוא מכניס אורחים זה יהיה אברהם, אז אם זה חוזר שוב, יש לנו פה שוב הגר, ונעקד זה יצחק, ובעצם יצרנו שלישייה. ויש לנו גם את לוט פה. אנחנו צריכים להצליח ליצור שלישיות, אם אשתו נציב מלך, אז זה גם פלוט, ויצא לנו טוב, ופה זה ישמעאל, ואנחנו צריכים לגרור את האותיות וליצור שלשות, כמובן שזה הולך ונהיה גם מהיר יותר וגם קשה יותר, יש לנו בעצם להשלים כל מיני שלשות, זה גם מכניס אותנו לחומר וגם יוצר הקשרים בין דברים שונים. המשחק הזה ממש ממש פופולרי אצל השחקנים, והם אוהבים אותו מאוד מאוד מאוד, ונעבור לתבנית הבאה. התבנית הבאה היא בעצם תבנית חיפוש. אנחנו צריכים, אנחנו משוטטים במרחב ומחפשים את התשובות בתוך המערה. פה ספציפית אנחנו לא רואים את התשובות, אנחנו בעצם מהירים עם הפנס וצריכים למצוא את התשובות. אז מה שאנחנו צריכים פה לחפש זה את התשובות של השאלות. מי הבת זוג של יצחק? אז בואו נחפש את הבת זוג של יצחק. זאת לא שרה, לא אגר, לא גילה. הנה, זאת רבקה. ברגע שמצאנו אותה, היא משתייכת ליצחק, ובעצם אנחנו עוברים לשאלה הבאה. גם פה, כמו בכל מקום, אנחנו יכולים להכניס כל תוכן שנרצה. בואו נחפש פה יעקב, יש לנו את רחל. סליחה, זה מי קבור לידה, זה לא רחל, כמו רחל פה היא, היא נסיעה. אנחנו צריכים למצוא את לאה. בואו נחפש את לאה. טובה, לא. טובה, אנחנו ממש משוטטים במרחב. הנה, מצאנו את לאה. אם אנחנו טועים ומוצאים, עושים את התשובה לא נכונה, בואו נחץ רגע על התשובה לא נכונה. אני אגיד, נחץ פה על שרה לאדם.
בעצם כל התשובות במרחב משתנות ומשנות מקום, אוקיי? הנה ראינו את חווה שם, אם עכשיו אני אחד שוב, אז חווה עכשיו בעצם זה יתבלגן, והנה, עכשיו צריכים למצוא את המקום החדש, עד שאני מוצא את כל הדמויות. המשחק הזה יכול להיות עם תאורה, בלי תאורה, כמובן בעיצוב משתנה, עם תוכן משתנה. היופי פה במרחב, בשיתוף במרחב, הוא יוצר גם איזשהו אתגר לשחקנים לחפש ולמצוא את המקום הנכון. אוקיי, אז אני את הבית תבנית של עת משפחה, יש לנו פה את העת של חיות אברהם, ואנחנו צריכים לשבץ את הדמויות במקום הנכון. יש לנו פה את לאה, אז לאה היא אמורה להיות פה בנשים של יעקב. הנה, יש לנו פה את ראובן, אז זה עוזר לנו להבין לאיפה אנחנו אמורים לשבץ אותו. ויעקב הוא נשוי לכל הנשים פה, צריך לשבץ אותו כאן. בעצם זה משחק שיכול לעזור לציר זמן, יכול לעזור למספחולוגיה, ליצור את משפחה ולדברים, משחקים דומים. תבנית שמאוד מאוד אהבו אותה, הופתעתי מזה כמה אהבו אותה וכמה התחברו אליה. בעצם בתבנית את המשפחה אנחנו יכולים לשבץ ולשייך משפחות או דמויות לפי הסדר, וגם ליצור איזשהם, כל דבר שהוא בעצם היררכי או בנוי על ציר זמן, הוא מתאים לתבנית הזאת. תבנית הבאה היא תבנית סולם יעקב. זה בעצם שאלות שאנחנו יכולים לעלות רק אם אנחנו רואים את התשובה הנכונה. יש לנו פה יעקב מספר לרחל שהוא, ואנחנו יכולים לזוז עם העכבר ימינה או שמאלה, ואנחנו צריכים למצוא את התשובה הנכונה. פה כתוב לנו באיזה שלב אנחנו בסולם, 1, 2 וכן הלאה. יעקב מספר לרחל שהוא בן רבקה. אוקיי, יפה, צדקתי. אם השם יציל את יעקב, יעקב מתחייב לתת מסרות, זו התשובה הנכונה. אם אני אלך למקום לא נכון, בוא נלך רגע לבן הראשון של רחל, שזה לא התשובה הנכונה, היא לא בנימין, התשובה הנכונה היא יוסף, אז בעצם אני נופל למטה, ואני מתחיל את המשחק מההתחלה. אוקיי, כמה שנים יצא יעקב לעבור כמורת רחל? 7 שנים. המקום שבו ישן יעקב הוא, זה כי עם בית אלוקים, וזה שער השמיים. וכן הלאה, כמובן, גם פה התוכן משתנה, הכל יכול להשתנות בהתאם למשחק עצמו. אנחנו פה דוגמה היא על סולם יעקב, זה יכול להיות על כל דבר, עשינו זה גם התאמה למשל למכונית שנוסעת, זה צריכה לעבור בנתיב הנכון, וכן הלאה, תבנית ממש יעילה. נעבור לתבנית הבאה. התבנית הבאה היא תבנית של שאלות בנחל, יש לנו פה עצים שזורמים בנחל, יש לנו שאלות, כל שאלה יש לה זמן מסוים שהתבטאי פה למטה, ואנחנו צריכים להפיל אותם על מקום הנכון, האם זה נכון או לא נכון. אז למשל, סתיו חוזר לסעיר, זה נכון, כן? אז אנחנו תכף נפיל את זה למקום הנכון. נגמר לנו הזמן, אז כמובן צריכה להיות בזמן נכון. אם השכם יתאב בדינה, זה נכון. אוי, לא הספקתי. וסב מגיע, הנה בואו נראה גם משהו יותר מזה. אוקיי, רגע. משחק קצת קשה, לכן עשינו פה שזה יהיה נכון, לא נכון. דבורה עם מנקת רחל, אם זה לא נכון. הנה, הצלחנו להפיל את זה למקום הנכון. יעקב שלח מנחה. אז יש לנו פה... בעצם כל אחד שיורד יש לו איזה שהן תכונות, יש כאלה שהן כבדים יותר, יש כאלה שיורדים בזמן רגיל, ויש כאלה שיורדים טיפה יותר לאט. כמובן שאם זה נופל על גזע לא נכון, אז זה ממשיך הלאה, ולאט לאט התשובות נגמרות עד שאנחנו מסיימים את המשחק. זה תמיד שמשלבת גם טיפה מהירות וגם איזושהי מיומנות לדעת להפיל בזמן הנכון, וגם היא משלבת את זה שצריך לדעת לענות את התשובות הנכונות. ספציפית פה בגלל שזה צריך לקרוא וצריך לעמוד במיומנות, אז עשינו את זה בצורה שנכון או נכון, ואז זה הרבה יותר קל לענות. עשינו עוד שתי תבניות לראות, בואו נעבור לתבנית הבאה. התבנית הבאה היא תבנית בהשראה של פרוט נינג'ה, בעצם יש לנו שאלה, אנחנו צריכים לענות ולחתוך את התשובה הנכונה. אם אנחנו חותכים את זה, סליחה, לחתוך את התשובות הלא נכונות, ובאמת, הנה, למשל, בני יעקב שזה, אז זה פרט וזרח, זה לא התשובה הנכונה, ושוע והדולמי, אוי, לא הספקתי. בואו נראה רגע, הופיעו בחלום הראשון של יעקב, יש לנו פה. הנה, חתכנו את הנכונות, ונשאר לנו הלומות שזה הנכון. בואו נראה עוד שאלה אחת לדוגמה. אנחנו צריכים לחתוך את התשובות הלא נכונות. יצא למכור את יוסף, אז זה בעצם יהודה, הוא זה שהציע, לכן אנחנו משאירים רק אותו. אנחנו צריכים בעצם להוריד את מי שלא. התאומים. אוי, טעיתי, זה ערב ענן. אוקיי, ובעצם ככה אנחנו עונים אותו לא הרג פרו, שר האופים, ושר הטבחים. ואז התשובה חוזרת למטה, אנחנו עונים נכון. תבנית ממש כיפית למשחק, וכמובן מתאימה לכל תוכן שרוצה. והתבנית האחרונה, שאנחנו נראה, תבנית בעצם תבנית בועות. יש לנו בועות מרחפות, יש לנו פה כל מיני בועות שעולות ואנחנו צריכים לתפוס אותן. את הבועות, איך אנחנו עושים? אנחנו צריכים בעצם להרכיב את המילה שהיא התשובה הנכונה. אז הופיעו בחלום יעקב השני, זה שיבולים, ובעצם לוחצים, וזה כמו הקלדה
ללחוץ את זה. האותיות שיפות הן שייכות לתשובה פה, אם אתם נכנסו את המאו הסופית. אני הוא נכון, ואז בעצם עולה לנו השאלה הבאה. יתר לתת את בניו כערבון לבנימין, זה יהודה, סליחה, זה ראובן, והוא ראובן, וענינו נכון, וזאת התבנית העשירית שלנו. כל תבנית פה, כמו שאמרתי, אני חוזר שוב, מתאימה לכל תוכן שתרצו, לכל דבר שתרצו, אפשר לדבר איתנו, ואנחנו גם מתעדים בהמשך להכניס אותה, להכניס את כל התבניות האלה לתוך קלאפלאב, ולאפשר לאנשים ליצור משחקים בדיוק כאלה, עם תכנים שלהם ועם התאמה של עיצוב שלהם במשחק. נתראה בתבניות הבאות. ביי!